גולשים יקרים, חברת פלאפון דור שלישי, איסידן אינטרנשיונל. ואני רוצה להמליץ לכם על כמה קליפים שאני מאוד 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 אוהבת ומתחננת שתורידו אותם. הקליפ הראשון שאני רוצה להמליץ עליו זה קליפ של זמר מדהים, דניאל סולומון. לשיר קוראים הייתכן, יש לו קליפ מאוד מאוד נחמד. דניאל נבחר להיות הקליפ הראשון בגלל שזה שיר שמספר על אהבה, ואני מאוד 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 מחפשת אהבה. יש פה איזשהו איזון בין היצירתיות המוכשרת, הגאונית במרכאות, מול החזות הפחות מעניינת, וזה נורא נחמד ונותן תקווה שאפשר גם להצליח בתרבות של היום ללא כל קשר אם אתה נראה מייקל לואיס או לא. הקליפ השני שבחרתי, גולשים יקרים של חברת פלאפון דור שלישי, שיר של זמר בהיר אור, רחב כתפיים. קוראים לו עידן יניב, זמר שאני מאוד מאוד חולה עליו. שיר משהו באווירה הודית. תפסה את העין שלי זמרת ליווי של עידן יניב עם חזות קצת הודית, עם אייליינר גס, שנות ה-80. פשוט נורא מתוקה ויפהפייה ונורא כדאי לכם לראות את זה. עידן יניב, סרט הודי. הלו, כאן שוב דנה אינטרנשיונל, הישר מחדר האח"מים, 5 כוכבים, היוקרתי ביותר בישראל. מה שמביא אותי לזמר הבא, עברי לידר, זמר שאני חולה עליו. השיר זכיתי לאהוב, קליפ מאוד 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 רומנטי שאני אוהבת. דנה אינטרנשיונל, עברי לידר, וג'ורג' מייקל in the toilet. Let's go outside. לנו יש את עברי לידר. אני יודע שזכיתי לאהוב. אמרת שדי נמאס לה רן דנקר. והמצב קשה. השני, אני לא זוכרת איך קוראים לו, סלח לי. שהוא בואי נעזור. נמשיך עוד מעט ושנינו בשמש. אני חושבת שרן התכוון אליי, הוא עזב אותי ל5 דקות, הוא יצא פה לצילומים, הוא תכף חוזר, ואנחנו עושים לנו קצת ספורט. בואי נעזור. רן, אני מחכה. איתי הגיע בשני. היי, כאן סעידה סולטנה. אני חשבתי הישר אליכם, רוצה לבחור את הקליפ האחרון שלי לסשן זה. לילה קרוב ויעזוב עם בוא האור. קליפ של זמרת נפלאה, אבל יוצרת עוד יותר נפלאה, אחת הטובות, אחת הגדולות שאני באמת, באמת, באמת מאוד מאוד אוהבת. איתי פירק חצי בקבוק, קרן פלס. רק חסר לו בדיוק. כולנו היו אוהבות נכזבות, את כולנו בעטו מדי פעם החוצה, וכולנו הגברים בוגדים, וכל הנשים מוצאות את עצמן איזשהו יום לבד, בודדות, זעוקות לאלוהים, please help me. איתי, קרן פלס. איתי לא מתעסק ברגשות יותר מדי. לדעתי גם יש איזושהי הקבלה בין השיר איתי לשיר Love Boy, עד כמה שזה נשמע לכם מוזר. הוא מספר על בחורים שלא מתעסקים ברגשות, הם מתעסקים בדברים אחרים. אצלי Love Boy מתעסק וואו מעשים טובים. אצל קרן פלס הוא מתעסק בלתסבך אותה. הייתי ממליצה שנעשה חילופי משמרות על גברים משותפים, ואני אלמד קצת איך מתנהגים עם איתיוש, קרן תלמד קצת איך מתנהגים עם Love Boy. יהיה לנו נפלא, מיזוג תרבויות.